מדוע הלילה שחור ואפל ורוח מסיע קראי ערפל אפל ילדי הלילה אפל ורוח עובר ומספר סודותיו על אב שמרד עם חמשת בניו הגד אבי מאין עלה, מאין עלה הלפיד הבוער ולמה ירוץ בדרכו וימהר עלה ילדי, עלה הלפיד משדות מודיעין אל משעול הכברים לזרוע כולו שלהבות ואורים שביל, איה המשעול, איה המשעול, זה עתיק הדורות, מורת הלפיד וזורע אורות. בהר בגיא עובר המשעול, משדות מודיעין עד אילת והים, על שדות גיבורים שנפלו על חרבם. ועוד אבי מדוע הלילה מכל הלילות צורכים האורים ומרבים לעלות מדור לדור ילדי זה האור זורח האור ועולה ומלבלב בלילה הזה ליל כפתן